אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם, ויאמרו לאמור השירה להשם, כי גאו גאה סוס ורוכבו אמר הים, עוזי וזמרתיה ויהי לי לישוע זה אלי וינבהו אלוהי אבי ברומם הוא. השם איש מלחמה, השם שמו מרכבות פרעה וחילו, ירב הים ומבחר שלישיו טובעו, וים סוף תהומות יחסיומו ירדו במצולות כמו אבן, ימינך השם נדרי בכוח, ימינך השם תירץ האויב ורוב גאונך תהרוס גמך, תשלח עונך יאכלמו כקש וברוח אפיך נער, ומים ניצבו חמונד נוזלים כפו תהומות בלב ים, אמר האויב ארדוף אשיג אחלק שלל, תמלאמו נפשי אריק חרבי תורישם ידי נשבת ברוחך, נישמו ים צללו כעופרת במים אדירים, מי כמוך באלים השם, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, נתית ימינך תבלעמו הארץ. C'était Az Yashir Moshe, le chant de la mer avec Prépa BM. Abonne-toi pour plus de chants de Shabbat.